בסדר. אוקיי. שלום, אנחנו מראיינים היום את פרופסור עמוס פרומקין. עמוס פרומקין הוא מהמכון לחקר מדעי כדור הארץ באוניברסיטה העברית, מייסד המרכז לחקר מערות וממייסדי עופרה. הרעיון הזה בא כהשלמה לסיור שערכנו בדוק ובמערות המרגלים שלידו. כמובן דרך עמיתים לטיולים. עמוס, שאלה ראשונה, האם תוכל להציג כיצד הגעת לראשונה אל מערות המרגלים, התפתחות החפירות ומה הממצאים באתר? למערות הגענו בשנות ה-70 בעקבות ניסיונות לשחזר את הסיפורים של של המרגלים של יהושע בן נון שלח ליריחו, ואז כידוע כתוב שרחב שהסתירה אותם הכווינה אותם ללכת דווקא מערבה לכיוון ההר. היא אמרה להם ללכת לכיוון הפוך מזה שנמצא מחנה יהושע, על מנת להטעות את הרודפים. ובאמת הם כנראה עשו את זה, והרודפים רדפו אחרי מזרחה לכיוון הירדן, וככה בעצם פספסו אותם. עכשיו אנחנו הסתכלנו מיריחו על על המצוק וראינו שיש שם מערות, ואז בעצם אמרנו ייתכן מאוד שהם בעצם מצאו שם מקלט בתוך המערות האלה. זה היה העניין שמצאנו באתר הזה, ובצורה כזאת בעצם הגענו פעם ראשונה למערות המרגלים. ואז בשנת 79 הגענו לשם עם חוג הנוער שוחר המערות שהקמנו באותה תקופה. התיישבנו עם החוג הזה בחנוכה במבצר דוק למעלה, בתוך המבנה שהקימו הנזירים, מבנה נטוש שהנזירים הקימו לפני כ-100 שנה, וישנו שם כמה לילות, ובמהלך הימים יצאנו למערות השונות שנמצאות לאורך המתלול שנופל בקעת יריחו. למערה הגדולה ביותר באמת קראנו מערת המרגלים, זאת מערת מבוך שאורכה מאות מטרים ויש לה כ-20 פתחים, ופתחים גדולים שפונים לכיוון יריחו, ויש גם עוד מערות נוספות, עוד הרבה מאוד מערות נוספות מלבד המערה הזאת. חפרתם שם? היו ממצאים שאתה זוכר, שהעליתם? כן, באותה פעולה, בשנת 79, באמת, כשמיקי ועמית נעלמו לתוך אחת המחילות העמוקות שם במערות המרגלים, קראנו לה מערת הצבוע, כי היא הייתה מלאה בעצמות, והיה ברור שצבוע השתכן שם. אז לא כל כך רצינו לזחול אחריהם, כי זו זחילה מאוד קשה בתוך ערימות של עצמות, אז במקום זה החלטנו לבנות פירמידה אנושית על גבי המשטח של המערה שפונה ליריחו, והמטרה הייתה להגיע למפלס גבוה יותר, בגובה של 5 מטר בערך, מעלינו היה פתח, ובעזרת הפירמידה האנושית הצלחנו לטפס אל הפתח, וגילינו שיש שם מערה שאורכה כ-30 מטר, ובתוך המערה, תחילה מה שצד את עינינו היה תרמיל ארוך, כבד מאוד,
שכשפתחנו אותו התברר שיש בו כמה רובים במצב מצוין, מה שמורים היטב ביובש המדברי, למרות שהתרמיל בצד החיצוני שלו היה מכוסה בלשלשת של יונים וטלפים, החלק הפנימי, הרובים עצמם היו מצב מצוין, ואותו דבר גם תרמין נוסף שהיה לידו והיה מלא בתחמושת. אז זה שיש נשק בלתי חוקי בכל מיני מקומות בארץ, זה לא דבר חדש, והנה יש לנו כבר איזשהו טיפ למי שרוצה לחפש נשק בלתי חוקי, כדאי שיבדוק את, את המערות בסביבה. אז זה היה, זו הייתה התגלית הראשונה. הוצאנו שם גם שלדים, היו שם כמה וכמה שלדים של בני אדם, שנראו הרבה יותר קדומים מאשר הרובים. אם הרובים נראו ככה מאמצע המאה ה-20, אז השלדים נראו הרבה יותר עתיקים. לא כל כך ידענו מה זה, עד שמצאנו מסרק, מסרק מעץ יפהפה, שמור היטב, והמסרק הזה לקחנו אותו לחנן אשל, שהיה באותה תקופה מדריך בבית ספר שדה עופרה, וחנן אמנם תכנן באותה תקופה להתמחות בארכיאולוגיה מקראית, הוא היה אז סטודנט לתואר ראשון בארכיאולוגיה, אבל ברגע שהוא ראה את המסרק, הוא אמר, וואלה, זה מסרק ממרד בר כוכבא, דומה למסרקים השבורים והפחות יפים שנמצאו במערות בחלק הדרומי יותר של המדבר, מערות שמכונות מערות מפלט. אז המסרק הזה בעצם הביא להתארגנות של חפירה ארכיאולוגית, למצוא מה השרידים שקיימים מלבד המסרק הזה, והתברר שבאמת יש שרידים, וצריך רק למצוא אותם. אז השרידים המרשימים ביותר היו קטעים של תעודות כתובות על גבי פפירוס, והתעודות התברר היו משתי תקופות. תקופה אחת באמת מרד בר כוכבא, עם כמה וכמה קטעים של תעודות, ועוד תקופה מפתיעה קצת, תקופה פרסית, בערך 500 שנה לפני מרד בר כוכבא, גם כן יהודים התחבאו במערה הזאת, ובין השאר התגלתה רשימה של אנשים, של שמות של אנשים, וליד כל שם היה רשום סכום של כסף בשקלים, הכל באותיות בכתב עברי מרובם, כתב אשורי שיכולנו לקרוא אותו, ואחד השמות היה אביאור. אביאור זה שם שלא היה מוכר עד אז במחקר, לא מהספרות ההיסטורית, לא מהתנ"ך והספרות האחרת שיש מאותה תקופה, וגם לא מממצאים ארכיאולוגיים. אז לכבוד החידוש שגילינו שם חדש, בישראל המערה נקראה על שם הגילוי הזה, מערת אביאור. וזו, זה השם הרשמי שלה היום, במסגרת ההחלטות של ועדת השמות במשרד ראש הממשלה, אז המערה קיבלה את השם הזה. והחפירות הראו במשך הזמן שגם היו שם נזירים מהתקופה הביזנטית, והנזירים האלה ניקו את הזבל שהיה בתוך המערה מהתקופות שלפניהם. אז עלה הרעיון לנסות לחפש במשטח שמתחת לפתח של מערת אביאור, אותו משטח שממנו התחלנו את הטיפוס הראשון, ובאמת גם שם עלו כמה וכמה תעודות מהמשטח הזה, ושם נערכה בסופו של דבר עיקר החפירה, במשטח הזה ובתוך מערות המרגלים, כמה וכמה ריבועי חפירה,
לאחר מכן החפירה נמשכה במערה סמוכה, ששם התגלה סנדל מסומר. סנדל מסומר זה שייך בין השאר למקור חשוב לגבי המפלט שיהודים מצאו במרידות מפני הרומאים. מסופר שהם שמעו את כל הסנדלים של החיילים הרומאים, שהיו מצוידים בפריט הלבוש הזה, וזה גרם לבעלה כללית, והיו שם נפגעים בהמולה הזאת שזה שהתרחשה, ובעקבות זה חכמים אסרו לנעול סנדל מסומר בשבת. כן, לא סתם איסורים על אמצע השבוע, אלא יש איסור בשבת לנעול סנדל מסומר. אז כמובן זה היה מעניין לראות את הקשר בין הסנדל שמוצאים אותו בפועל בתוך מערת מפלט מתקופת בר כוכבא לבין אותו מקור במסכת שבת. אז יש שם כמה וכמה מערות ששימשו אם כך למפלט בתקופת מרד בר כוכבא וגם למטרות נוספות. יכול להיות שסקרתם עוד מערות באזור, ואולי היו ממצאים חופפים, דומים, משלימים? כן, היו עוד עשרות רבות של מערות לאורך המצוק. מערות נמשכות מתחת למבצר דוק, לכיוון צפון, לכיוון מעיינות, אין דיוק ואין נועמה, אזור של בית הכנסת שם. שם יש מערות יותר קטנות, מערות שאורכם בין מטרים לעשרות מטרים, וגם שם נמצאו פה ושם שרידים מעניינים. לא כמו במערות המרגלים ומערת אביאור, אבל גם שם היו כמה שרידים, בהחלט. אוקיי. האמת, מעניין, ממש לגעת בנצח, באמת. פשוט מדהים לשמוע את זה מכלי ראשון. ברשותך כמה שאלות כלליות, היות שאתה מייסד המרכז לחקר מערות מלחם, כיצד החל העניין שלך בחקר תת הקרקע וכיצד הוקם מלחם? העניין התחיל בתקופה לפני בערך 50 שנה, כשהייתי תלמיד בתיכון, יצאתי עם גדעון מן, היום פרופסור גדעון מן, אז הוא היה סטודנט לרפואה. הנה עוד דוגמה לרופא שעוסק באופן פעיל בידיעת הארץ. אז גדעון היה גם מדריך הרבה טיולים בחברה להגנת הטבע, אז הוא לא היה עמיתים לטיולים באותה תקופה. אז סניף ירושלים של החברה להגנת הטבע בערך התנהל בצורה דומה, הרבה מאוד טיולים שהודרכו בהתנדבות, שירגנו ציפירון ולפניה יורם הרואה ואחרים באותו סניף, ובין השאר גדעון מן היה ידוע בזה שהוא מדריך טיולי מיטיבי לכת, כאלה, אותו סוג כמו שיש היום בעמיתים לפעמים, שמתאימים לבעלי רגליים ארוכות ש... יש להם גם צעדים גדולים וגם מהירים. אז אבל גדעון די מהר התברר שהוא מתעניין במערות במיוחד, והוא הקים צוות מערנים, הראשון שידוע לי עליו בארץ, שיצא איתו לחקור כמה וכמה מערות. מערות העיקריות שנחקרו היו מערת חריטון, שזכתה למיפוי, מיפוי די מלא. דרך אגב, ממש בימים אלה הושלם המיפוי החדש של המערה על ידי המלחם ומועדון חובבי המערות, והתברר שהמערה לא הרבה יותר ארוכה ממה שגדעון מיפה באותו זמן, קצת יותר מ-4 קילומטר. ועוד מה שזכה למחקר זה מערת התאומים, מערת התרות ומערת הנזירות בנחל אוג, ואדי מוקליק.
כל המערות האלה, השלוש האחרונות, דורשו גם ירידה בחבלים, שזה לא היה פשוט באותם ימים, אני מדבר על שנות ה-70, לפני הגעת הסנפלינג, הטכניקה המקובלת היום לגלישה וטיפוס במערות, אז אנשים היו משלשלים אחד את השני, קושרים אחד את השני בחבל ומשלשלים אותו, שלשלו אותי פעם לבור למערת התאומים, זה היה מאוד, מאוד מפחיד, ושמחתי גם העלו אותי החוצה בסופו של דבר, ובצורה כזאת בעצם גם כן נדבקתי בחיידק של, של המערות, כל קשיי הגישה וההתגברות עליהם, גם המיפוי הראשון שעשיתי היה במערת חריטון, ובסופו של דבר, כשחזרתי מהשירות הצבאי, אז התחלנו עם החוג נוער הזה, ומתוך חוג נוער שוחר מערות, בעצם התפתח המרכז לחקר מערות, שענה בעצם הצורך, ברור שיש הרבה מאוד אנשים שמתעניינים בתחום, וצריך איזושהי מסגרת, כתב עת, מאגר נתונים, מחקר, כל הדברים האלה הלכו והתפתחו במסגרת הזאת. אז היום המרכז לחקר מערות פעיל באוניברסיטה העברית בירושלים, בשעתו הוא היה בחברה להגנת הטבע גם, כך שהיום הוא בהחלט ממשיך בכיוון הזה, יש הרבה מתנדבים, הרבה סטודנטים שעושים עבודות מחקר בתחומים שונים של מערות, והרבה מאוד שיתופי פעולה בארץ ובעולם, מחקר של כל מיני מערות, בעיקר בארץ, אבל גם בכל מיני מקומות בעולם. אוקיי, תודה רבה. אנחנו מטיילים הרבה בארץ, והנוף פה הוא מאוד מגוון ומאוד מאוד שונה ממקום למקום. האם תת הקרקע גם מגוונת? האם יש פה אתרים מסוגים שונים, אתרים ייחודיים בעולם כולו, או אתרים ייחודיים לארץ? יש כמה וכמה דברים שהם ייחודיים לארץ, בהחלט. מערות המלח בהר סדום, לדוגמה, זה תופעה מאוד נדירה, ויש כמוה קצת באיראן ומעט מאוד במקומות אחרים. אצלנו יש המערות הגדולות ביותר בעולם, בהחלט תופעה ייחודית. מערות בשימוש האדם, בני אדם השתמשו הרבה מאוד במערות, כבר מלפני כחצי מיליון שנה, אדם הקדמון השתמש במערות, וגם הרבה מאוד מערות שנחצבו בידי אדם. כמובן, המפורסמות, זה מערכות המסתור, אבל יש הרבה מאוד אחרות. מערות קבורה, מתקנים תעשייתיים בתת הקרקע, מפעלי מים תת-קרקעיים, הרבה מאוד שימושים בתת הקרקע בהרבה תקופות. זה גם כן דבר ייחודי. יש לנו גם הרבה מאוד מערות מבוך, כמו מערת חריטון, יש עוד כאלה, אלה מערות הגיר הגדולות בישראל, וגם הן די ייחודיות, בהחלט. בנימה אישית, כי כבר לא יצא לי הרבה לראיין אנשים ברמתך, מה היה המערה שהכי הרשימה אותך, שאתה הכי אוהב? מערת המלח הגדולה בעולם היא זכתה בהחלט לעניין רב, היא אורכה מעל 10 קילומטר וקיבלה את הכינוי מערת מלחם, מערת מלח מיוחדת, ואחריה גם מערת איילון, שהיא האחת הגדולות בארץ, ובתוכה יש מערכת ביולוגית מאוד מאוד מיוחדת, שאין במאות אחרות, כמעט בעצם גם כן ייחודית בקנה מידה עולמי, מבחינה ביולוגית, אנרגיה שמקורה בתת הקרקע ולא בשמש, היא הייתה קצת בתקשורת בזמן האחרון, היו מאבקים לשמור עליה, ומקווה שנצליח באמת במאבקים האלה. השאלה האחרונה שלי, האם יש מערות ייחודיות עומדות להיפתח לציבור או שהן בתהליכי הנגשה?
אנחנו פחות עוסקים בתחום הזה, האמת היא שאנחנו יותר עוסקים במחקר, והרבה פעמים נותנים המלצות לגופים שעוסקים בתחום הזה של, של הנגשת מערות. יש, התרומה שאנחנו נותנים להנגשה זה באמת פרסום של מערות שאפשר לפרסם את קיומם לציבור, למשל הוצאנו אטלס של מערות מדבר יהודה, שמפרט ממש את המערות הגדולות בישראל, שרובם נמצאות דווקא במדבר יהודה, ויש כמות גדולה מאוד של מערות שבני אדם יכולים לבקר בהן. כמובן, בכל מערה צריך לבדוק את המגבלות, אם שמורת טבע צריך לעשות את זה באישור, ולבדוק את אמצעי הזהירות, וגם זה כתוב שם, איך בדיוק להיזהר, יש שם מפות של כל המערות, זה לא סתם אטלס, אנחנו גם מנגישים את המערות דרך מקרות צורים, שזה כתב עת לחקר מערות, וגם בו מופיעות מפות של מערות, ופרטים איך לטייל בהן, כך שזה סוג של הנגשה של מערות, שאפשר לטייל בהן בלי לשלם דמי כניסה, ולזכות ליהנות מהטבע, אבל גם לזכור כל הזמן שצריך לשמור עליהן, זה משאב מתכלה. המטיילים יכולים בהחלט לגרום לנזק אם לא יזהרו וישמרו על ערכי הטבע, למשל הטלפים, שאסור להפריע להם בתקופות מסוימות. רק הדבר קטן, עכשיו נזכרתי, בתחקיר הקטן שעשיתי לפני הרעיון, הבנתי שמצאתם סוג נטיפים מאוד ייחודי, שחומר הגלם שלו זה בעצם שתנן של הטלפים? כן, יש כאלה. בגלל שהמערות שלנו במדבר הן יבשות, אז באמת השתן של הטלפים מתגבש לפעמים במקומות שהטלפים נוהגים לשבת עליהם באופן קבוע, ואז פשוט בגלל העידוי מקבלים נטיפים כאלה. כן, לא מזמן התפרסם מאמר בכתב העת הבינלאומי לחקר מערות, על מערות של שתנה, על נטיפים של שתנן באמת, שגילינו באיזושהי מערה. מדהים. אבל המערה, זה המאמר במקרה עוסק במערה בייחוד האמירויות, אבל אותו דבר קיים גם בארץ. הבנתי. חזי, אתה רוצה אולי להוסיף עוד משהו? לא, נהניתי. תודה. יישר כוח גדול על הרעיונות, על הרעיון, גם לך וגם לעמוס. אני גם רוצה להודות לפרופסור פרומקין על הרעיון המרתק וייחודי, ואין כמו לשמוע מן הפרופסור בכבודו ובעצמו. תודה רבה. מפי הגבורה. מפי הגבורה, בהחלט. תודה רבה על מה שהקדשת לנו. כן, הפרויקט של עמיתים לטיולים בהחלט מרשים וראוי לצל"ש. תודה רבה, אני מסורר. להגיד שמה שעשינו פה היה בגלל שעמוס הדריך את החלק מהדרכה של הקבוצה השנייה של הטיול המשולב ברכס של הדוק. אז תודה. הייתה את הקבוצה הראשונה שהיא באמת הייתה הרבית יותר. גם הקבוצה שלך היה מדריך. אנחנו פשוט רצינו גם לשמוע בעצמנו, אז יזמנו, חזי יזם את הרעיון. אוקיי, תודה רבה. תודה לכם.